כסף בצד למקרים בלתי צפויים. זה לא רק כסף, זה שקט נפשי. קרן חירום זאת כרית הביטחון שלכם. אז למה צריך קרן חירום? החיים מלאים בהפתעות. לא אני ולא אתם יודעים מה יקרה לנו מחר, כמו פיטורים פתאומיים, הוצאות רפואיות לא צפויות, או אפילו סתם תיקון לרכב שלא תכננתם עליו. קרן חירום מונעת חובות ומתח מיותר. אז כמה לחסוך לקרן חירום? ההמלצה שלי היא בין 3 ל-6 חודשי שכר או הוצאות מחיה. באמת תבחרו ברמה שנוח לכם. הטיפ שלי הוא העברה חודשית אוטומטית, כדי להוריד עוד התעסקות מהראש. אם תשאלו אותי איפה לשמור את הקרן חירום שלכם, זה תלוי בכם. אפשר בפק"ם, אפשר בקרן כספית, ואפשר בחשבון נפרד ונגיש. המטרה היא לא תשואה גבוהה, אלא נזילות. בשורה התחתונה, מה בני אדם מחפשים? שקט נפשי. קרן חירום הוא הביטוח הפיננסי הכי טוב שלכם. בנו אותה וצרו לעצמכם כרית ביטחון. אז מה הטיפ שלכם לבניית קרן חירום? שתפו את הפוסט כדי לעזור לאחרים.